בובות דאגה. זו מסורת עתיקה מגואטמלה, ששם לא היו פסיכולוגים, לא היו פסיכיאטרים שיעבדו עם הילדים, אז התחילו להם בובות. לבובות האלה הם סיפרו כל לילה את הדאגות שלהם, והפקידו את הדאגות אצל הבובה, שעכשיו הבובה תדאג במקומם, והם יוכלו לישון בלילה בשקט. אתמול בלילה החלטתי להכין עם הילדיי גם כן את הבובות האלה. זה כיף גדול. הם שאלו אותי בסוף, אבל אמא, מה זה באמת? באמת זה יעזור? אז אמרתי להם, עוד הרבה לפני גואטמלה, אצלנו במקורות כתוב, דאגה בלב איש ישיחנה. יש כוח לדיבור הזה של הדאגה, לתמלל אותו, להגיד מה מדאיג אותי. אז אם זה לבובה, אם זה לאמא, אם זה לחבר, תמיד זה טוב להגיד. גם מחקרים מראים את הפעילות המוחית שמשתנה בעקבות דיבור וסיפור של הדאגות שלנו, של התחושות והרגשות שלנו. יש לזה כוח. אז הילדים סיפרו לבובות את הדאגות שלהם ושמו מתחת לכרית, וגם כשהייתה אזעקה באמצע הלילה, הבובות עברו איתם לממ"ד. זה הוסיף לנו רוגע והוסיף שלווה, ואני באהבה גדולה משתפת גם איתכן את התוכן הזה. לכו תכינו עם הילדים בובות דאגה. גם אם לא נספר להם ולא נדבר עם הבובות, אחר כך עצם המגע עם החומרים הרכים של צמר, מנקי מקטרות, המגע עם החומרים, הזמן של השהייה ביצירה וההשתקעות רגע ביצירת הבובה ובחירת הצבעים שלה וכל ההתעסקות הזו, הוא זמן של הרפיה ומרגוע על הנפש, שהוא חשוב כשלעצמו, בלי קשר למה שנעשה עם הבובה אחר כך. ממש מזמינה אותך ליצור עם הילדים. זה זמן איכות עבורם, זמן של הפוגה ורגיעה, ובובה שתישאר איתם למזכרת. אם אין לך בבית מנקי מקטרות, אז בואו ננסה להיות יצירתיים. אפשר גם לשאול את הילדים, תמיד יש להם רעיונות מגניבים. אולי יש קשים בבית שאפשר לעשות מהם. אולי איזשהו קרטון קומפלקס נגזור ממנו צורה של בובה, ונצפה אותה בבדים ישנים, ואם יש לנו חוטי צמר, אז ודאי שזה מומלץ בחום, כי המגע עם הצמר הרך והנעים, גם הוא מרגיע את המערכת שלנו. אז תהנו, ושתפו אותי בבובות שלכם.